או תסמי עכשיו? מרגישה, נכון? הרגשת? כן? מי שחושב שאני מבלבל את המוח ורוצה שאני אעשה את הקטע שלך אתם אנשים מאוד סימפטיים ומאוד רגישים. ברגע שאת עושה את התנועה הזאת, שימי לב, את עושה ככה, זה יזוז. עכשיו, אם באמת זה יזוז, 500 שקלים יעברו מהחשבון שלו לשם. האם הרגשת שה500 שקלים קפצו לך לתוך הכיס הימני, כן או לא? לא. לא. קח את יד ימין שלך ותכניס אותה לכיס הימני ותגיד לכולם, אתה מרגיש אותם? לא. אבל היית רוצה להרגיש. דוקטור סעד אמר, מה שמך? איך? מה, אתם ביחד? חברים יקרים, אתה תחזיק את זה אצלך? לא, אני לא סומך עליך. עבר לי. דוקטור סוויט, אני רוצה שתדע דבר כזה, לא מזמן הופעתי בבאקה אל גרבייה, היה לי 500 שקלים, אמרתי, תושבי העיר באקה אל גרבייה הם תושבים מיוחדים ומדהימים, לקחתי 500 שקלים, עשיתי ככה, זה חזר ל-250. תגיד לי, אין לך לב, אמין, אתה נראה לי היית לבייה בגלגול הקודם, אריה. טוב, יאללה, 3, 1, 2, היית לבייה בגלגול הקודם? יאללה, זהו, עכשיו זה קורה. 3. דרך אגב, את חושבת על צהוב, נכון? צהוב? כן, יש! ברגל הימנית שלי, איזה צבע חשב? אדום. ובאתי מגר בצבע. הוא חייך והחזיר לי עודף של 3 שקלים ואחרי שיחזיק ל-66 ואמר שיחזיק בלבד 6 שקלים בלבד! קולה? ודאי. יש לי פה, איך? קולה, את קולה? את קולה. תודה נראה לקהל, שיהיה לכם שבת שלום, והמון שמח, אני אזור שלום, תודה רבה לכם.